דבר חשוב מאוד, זה נכון גם לכל הלהקות בארץ. מרצ'נדייז זה הלחם שלנו, שנוכל להמשיך כולנו, כל הלהקות בכלל. אבל תיזהרו, אצלנו יש דובי, אסור לתת לו לאכול אחרי חצות, כי אחרי חצות מי שראה את הקליפ של השיר הבא רואה מה קורה לדובי והוא אוכל אחרי חצות. Yeah.
גילה, גילה. גילה, גילה. גילה.